מאוד, לא פשוט מולה בכדורי גובה. הנה ההזדמנות, כנראה שפשוט! פשוט, למה לעשות מסובך? זה כל כך פשוט, דואגו עם מעלה, בדקה 27, עושה את זה הכי פשוט שאפשר, עם טיק טק בראש. כמו שאמרתי, יש לך מרים כל כך טוב, כמו סמרמרה, למה אתה צריך לשחק מסובך? תראה איזה דיוק, איזה הגבהה חזקה, החוצה. הנה, פשוט מאפשרת. שער בחורה עונה לדואגו עם מעלה שמוצא את עצמו לבד. לבד, אבל ממש לבד. לבד, כי כל הבלמים, מי זה היה שם? חסן חילו, מאבד אותו, היה צריך. חסן חילו הוא זה שעמד לידו בתחילת המהלך והיה צריך להישאר איתו. עשה שני צעדים קדימה, למעלה אמר תודה. כן, והבלם מחוף השנהב מעלה את ממסד הכפר קסם ל-1-0 והיא נותנת סינוק במעלה הטבלה. בדיוק לפני כמה...